אומרים, הסבך הזה, כן, הוא איש לא אמין, הוא איש שקרן. אי אפשר להסתמך על שום מילה שומע, אנחנו לא יודעים מה הגרסאות שלו נכונות, ובהינתן שהוא העד המרכזי בתיק הזה, אנחנו בית המשפט העליון עכשיו נכשיר את אותה השעה ברצח ששולחת את הבן אדם הזה כרוצח בצוותא שאין צוותא? כשאני קוראת את פסק הדין של בית המשפט העליון, ברור לי שבית המשפט המחוזי הזה צריך להתחשב בקביעות משפטיות שנקבעו שם. עכשיו אנחנו מדברים על אותה מסכת ראיות שהיו בפני זה ובפני זה. ואם בית המשפט העליון נותן משקל לעדויות של סבך בפני סמי ובפני יהודי זנתו, וקובע שהן קבילות וגם יש לתת להן משקל ומאמין להן שזו גרסת האמת, איך יכול להיות שבשיחות... אז בשיחות, אני יכול להגיד נניח שבשיחות ביניכם ובינך לבין עצמך, כשאת אומרת לעצמך אם היה עוד איזשהו סיכוי לסיכוי, הוא נגמר פה? לא חשבתי שיש סיכוי לסיכוי, באמת, אני אף פעם לא חשבתי. אמרתי שחשבתי שיש סיכוי לכך שלא תהיה הרשעה ברצח.